אומרת הגמרא בחגיגה דף ת עמוד ב, עבר רגל ולא חג אינו חייב באחריותו, ועל זה נאמר מעוות לא יוכל לתקון וחסרון לא יוכל להימנות. אמר לו בר היי להילל, מה זה היי להימנות? להימלאות מבעלי, מי שלא יוכל חסרון לא יוכל להימלות. אמר לו זה שנמנו חבריו לדבר מצווה והוא לא נמנע עמהם. כלומר יש פה בעיוות, יש עיוות שקשור לבדם פרטי שחיסר, אבל יש עיוות שהוא לא נמנע עם הציבור, אז הוא לא יכול להימנות מחדש. תנא נמי אחי, מעוות לא יוכל לתקון זה שביטל קריאת שמע של שחרית או של קריאת שמע של ערבית, או שביטל תפילה של שחרית או תפילה של ערבית. וחסרון לא יוכל להימנות זה שנמנו חבריו לדבר מצווה והוא לא נמנע עמהם. דבר שקשור. יש דבר שהוא נעשה רק בדרך של ציבור, אז מי שלא עשה את זה, אז גם הוא יעשה את זה ביחיד, הוא כבר הפסיד את העניין הזה. אמר לו ברי להילל, מהי דכתיב ושבתם וריתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לו עבדו? היינו צדיק, היינו עובד אלוהים, היינו רשע, היינו אשר לו עבדו. אמר לו עבדו ואשר לו עבדו, תרוויו צדיק הגמור ענינו. ואינו דומש משונה פרקו 100 פעמים לשונה פרקו 101. כלומר, אחד יכול להשפיע. 100 פעמים, אדם אומר, טוב, למדתי 100 פעמים. טוב, 100 פעמים מספיק לי. לא, 101. דרך אגב, מי שיום מדבר על מספר 101, אומר 101 זה סגולי, שידע שאינו דומה שונה פרקו 101 לשונה פרקו 102. זה לא יהיה פשוט. עוד דבר. כן. מי שחושב שהמספר היום זה 101 ושם עוצרים, אז שידע שצריך גם 102. אמר לו משום חד זים נקר אלי לא עבדו? אמר לו כן, יחסי כן. אמר לו צאו נמל משוק של חמרים, 10 פרסי בזוזה. 11 פרסי זה יכול להיות כבר בטרי זוזה. אפשר לראות את זה לפעמים בחנות, שקונים 3 ב-10 ו-1 עולה 5. אז אם קונים 4 זה יוצא 15, זה לא אותו יחס. אמר לו אליהו לברעי, ואמר לה לרבי אלעזר, מהי דכתיב מיני צרפתיך ולא בכסף, בחרתיך בקור עוני, מלמד שחיזר הקדוש ברוך הוא על כל מידות שובות לתת לישראל, ולא מצא אלה עניות. אמר שמואל ויתם הרב יוסף אנו, דם ראין שיהה עניות ליהודה, כי בר דה סומקה לסוס יחברה. זה יפה. לא, המידות טובות, אדם שיש לו עניות, אז יש לו ענוותנות. האדם שאין לו עניות, חסר לו בענוותנות, זה טוב, ועם ישראל צריך להיות ענוותנים. רבי שמעון בן נסי אומר, איזה מות מעוות לא יוכל לתקון, זה הבעל הערווה ולד ממנו ממזר. שאלת הגמרא, הוליד אין, לא הוליד לא, ועתני רבי שמעון בן נסי אומר, גונב אדם אפשר שיחזיר גנבו ויתקן, גוזל אדם אפשר שיחזיר גזלו ויתקן. אבל הבעל השתיש ועשרה לבעלה, נטרד מן העולם והלך לו. רבי שמעון בן חי אומר, אין אומרים בקרו גמל, בקרו חזיר, לא בודקים אותם אם הם קשרים או לא, אלא בקרו את הלב, ואיזה זה? זה התלמיד חכם שפרש מן התורה. רבי יהודה בן לקיש אומר, כל תלמיד חכם שפרש מן התורה, עליו הכתוב אומר, כציפור נודדת מן קינה, כן איש נודד ממקומו. ואומר, מה מוצאו אבותיכם בי עוול כי רחקו מעליי? בכל אופן רואים פה שאם אדם בא ואוסר על בעלה, אז זה הנושא שלו. הוא אומר, מה לא קשיה? כאן באחותו פנויה, שאז זה רק אם הוא הוליד. למעשה, אם הוא אוסר אותה גם לכהן, אז היא הופכת להיות זונה, אז עוד פעם יש פה איזה קלקול. אז יכול להיות שמדובר באחותו פנויה באופן שהיא כבר הייתה אסורה לכהן, ואז במקרה כזה, הביאה שלו לא עשתה כלום, אז רק אם הוא הוליד ממזר. אבל כאן בית איש, ברגע שהוא אוסר אותו על בעלה, זה בעיה. והיא בית אימה, אבל בית איש לא קשיה. כאן באונס, אם הוא עשה את זה באונס, אז הוא לא אסר אותה על בעלה. אלא אם כן, היא הייתה אשת כהן. כאן ברצון, והיא ביתה עם הבאה באונס, ולא קשה, כאן באונס, כאן באשת כהן, כאן באשת ישראל. ממשיכה הגמרא, מה שדיברנו על רחקו מעליי, הגמרא מביאה, וליוצא ולבא אין שלום. אמר רב, כיוון שיצא אדם מדבר הלכה לדבר מקרא, שוב אין לו שלום. אדם שעובר לשנן משניות, עובר רק למקרא, אז הוא הולך אחורה, כי יש לנו סדר של לומדים מקרא, אחרי שבקיאים במקרא, הולכים למשנה. אם אחד הגיע למשנה בסוף החליט שהוא רוצה לעצור במקרא, אז הוא מפסיד. הוא מתרחק מדבר התורה, ושמואל אמר, זה הפורש מתלמוד למשנה. אותו דבר, יש דרגה של משנה, יש דרגה של תלמוד. מי שהולך אחורה, אז הוא מפסיד. רבי יוחנן אמר, אפילו מתלמוד לתלמוד. גם מי שעובר מתלמוד ארץ ישראל לתלמוד בבל, הוא מפסיד, הוא יורד אחורה. כי התלמוד של ארץ ישראל הוא הרבה יותר גבוה. ככה לשיטת רבי יוחנן, שרבי יוחנן היה בארץ ישראל. אומרת המשנה, יותר נדרים פורחים באוויר ואין להם על מה שיסמוכו. כל התרת נדרים זה דבר באוויר. הלכות שבת, חגיגות והמעילות, הרי הם כערים התלויים בסערה.
שמקרא מועט והלכות מרובות. הדינים והעבודות, התארות והתומעות והריות, יש להם על מה שיסמכו, והן אין גופי תורה. אומרת הגמרא, למה אתה אומר שיותר נדרים אלא הם על מה שיסמכו? רבי אליעזר אומר, יש להם על מה שיסמכו, שנאמר כי יפלי כי יפלי, שתי פעמים. אחת הפלאה לאיסור, אחת הפלאה ליתר. רבי יהושע אומר, יש להם על מה שיסמכו, שנאמר שנשבעתי באפי, באפי נשבעתי וחוזרני בי. רבי יצחק אומר, יש להם על מה שיסמכו, שנאמר כל נדיב לב. זה הולך לפי הלב. חנניה בן עכיר, רבי יהושע אומר, יש להם על מה שיסמכו, שנאמר נשבעתי ואקיימה לשמור משבתי צדקך. אמר רב יהודה, אמר שמואל, יהוה יתם, אמרי להודידי עדיפה מדידחו, שנאמר לו יחל דברו, אינו מוכל, אבל אחרים מוכלים לו. אמר רבה, לכולו יתלאו פירחה לבר מדי שמואל דלית לפירחה. דימי דרב לבר, דילמה כדי רב יהודה, שאמר משום רב טרפון. דתניה, רב יהודה אומר משום רב טרפון, לעולם איך אחד מהם נזיר שלא ניתנה נזירות, אלא להפלא. אז זה הסיבה שכתוב כי יפלי. אם זה רבי יהושע, דילמה אחי כאמר, באפי נשבעתי, ולא אדרני בי, אני לא יכול לחזור בי. אם זה רבי יהושע, דילמה אחי כאמר, באפי נשבעתי, אם זה רבי יצחק, דילמה לפוקו מדי שמואל, דאמר שמואל, כאמר בלבו צריך שיוציא בשפתיו, כמה שמלן דאף על גב, דלא הוציא בשפתיו, לכן כתוב כל נדיב בליבו. אם זה חנניה בן אחי רבי יהושע, דילמה כדי רב גידל אמריו, דאמר גידל אמריו, מניין שנשבעים לקיים את המצווה, שנאמר נשבעתי ואקיימה, לשמור משפטי צדקך. אלא דשמואל עת לפירחה, ואמר רבא ויתמר מנחם ביצחק, היינו דאמרין שחטב אחד הפלפל תחריפתה ומלא תנא דקרא, עדיף פלפל חריף אחד מכלי מלא דלעות. בדרושף אפשר, כן. הלכות שבת תלויים בסערה, שיודעים מה המכתב כתיבן, אמרנו מה לצריך כדי רבא בה, דאמר רבא בה, חופר גומה בשבת אינו צריך אלא להפרה פטור עליה. כמען כרב שמעון, דאמר מלאכה שאינה צריכה לגופה פטור עליה. ואפילו תאמר לרבי יהודה, אפילו תאמר לרבי יהודה, אמרת הגמרא, אתה מתקן, אך המקלקלו. אז אמרת הגמרא, מה כערים התלויים בסערה? אמרת הגמרא, שמלאכה שאני צריכה לגופה, זה לא מלאכת מחשבת עשרה תורה, או מלאכת מחשבת, לא... מלאכת מחשבת, זה כתוב במשכן. אנחנו לומדים את זה בשבת ממשכן, אז הלימוד הזה הוא לימוד קצת את הערים התלויים בסערה. חגיגות. מכתב כתיבן, אומרת הגמרא, הלכות חגיגה, הכל כתוב. לא צריך עליה כדאמר לרב פאפה לאבא ימימה ידע וחוגותם אותך חג להשם זביחה. דין מחוג הוא חגה, אולי זה מלשון להקיף, כמו במחוג. לעשות ריקוד סביב, כמה רחמנה, למה אתה עוד דכתיב, והחוג לי במדבר, החנמי דחוג הוא חגה הוא? וכית אימי החנמי והכתיב, ואמר משה גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. ואז מה הדין, מה הכי כאמר? רחמנה, איכלו ושתו, וחוג הוא חג, צריך להקיף, לרקוד בחג. וחוג הוא חג הקמאי. מה לא עושה לכדי, דכתיב ולא ילין. ולא ילין חלב חגי, עד בוקר ואיסה לכדי, חוג הוא חג ההוא, תרבה לחג היטלי. חלב לחג, יש לו. ודיל מה הכי כמה רחמנה, חלב הבא בזמן חג לא ילין. אלא מה, נדרוש מזה, אלא מה אתה הבא בזמן חג הוא דלא ילין, עד כל השנה כולה ילין, הרי כתוב כל לילה עד הבוקר כתיב. אומרת מה הדיל מהאי מהאוה והמין ההוא לעשה, כתב רחמנה, האי ללב, שעוברים בלב, מי שמשאיר חלב של חג, אז הוא גם עובר בלב. אומרת מה רע ללב, כתב קריאה אחרינה, ולא ילין מן בשר שתזבח בערב ויום ראשון לבוקר. אומרת מה ודיל מה לעבור עליו בשני לבים ועשה. אז בכל אופן, אז מאיפה אנחנו יודעים בכל זאת שביחוגו לי במדבר, זה באמת קורבן חגיגה, אלא את ימדבר מדבר, כתיב אחר ויחוגו לי במדבר, כתיב את המזבחים ממנחה, הגשתם לי במדבר. מה לענן זבחים, אף כאן זבחים. אז מה העיקרים התלויים בסערה? כי בעיקרון דברי תורה מדברי קבלה לא ילפינן. מעילות זה גם הערים התלויים בסערה. שואלת הגמרא, מעילות זה כתוב בתורה, נפש כתימול מעל, מכתב כתיבן. אמר רבי בר חמא, לא נצריך אלא כדאתנן, השליח שעשה שליחותו בא לבית מעל, לא עשה שליחותו שליח מעל, וכי עשה שליחותו המים מעל, וכי זה חוטא וזה מתחייב, למה בא לבית מעל? אנו כערים, התלויים בסערה. אמר רבא, מה הסערה הגדולה? מה יקוש הדין, מה שאני מילד, יאלף החטא חטא מתרומה? מה הטעם שלוחו של אדם כמותו? אף כאן שלוחו של אדם כמותו. אלא אמר רבא, לא נצריך אלא כדאתניא, נזכר בא לבית ולא נזכר שליח, שליח מעל, שליח עניה, שליח עני. לא עשה כלום, מה יהיה ולמה יקע עביד? היינו, כערים התלויים בסערה. מערבשי, מה יקוש הדין מכל מוציא בשוגג? מי דדעה והמוציא מאות הקדש לחולין שהוא הוציא בשוגג? אלא מערבשי לא נצריך עליה כדתנה, נטל אבן או קורה של הקדש, הרי זה לא מעל. נתנה לחברו, הוא מעל וחברו לא מעל. מיכדי, מי שקל שאל כלה שהוא לקח את זה, מה לי הוא מעלי חברו? היינו כערים התלויים בסערה. מה היקוש הדין לכדי שמואל? כי מדעת שמואל, דאמר שמואל, אחה בגזבר המסורות לו אבני בניין עסקינן, מדובר פה בגזבר, שיש לו רשות באבני הבניין, לכל איך הדמנך ברשותה דידי מנך,
אבל אלא אז ממילא, ולכן כשהוא נתן לחברו זה המעילה. אלא מסייפה בנה בתוך ביתו, הרי זה לא מעלה, שידור תתח שווה פרוטה. בכדי שינוי ישני, הרי הוא שינה את זה, מה לי דר, מה לי לא דר. היינו קוראים את לי מסרה. מה דר, מה הוא עיקוש ידים לכדי רב, זה אמר רב, כגון שהיא ניחה על פי הרובה, היא דר באין, היא לא, לא, לא דר בלא. מדבר שהיא ניח את זה על פי הרובה, אז אם הוא גר שמה בסדר, ואם לא, אז לא. אלא לעולם כדי רב, הדקקה של להחמיד ידיו, המוצאים מאות הקדש לחולין. אתה מיד היד הדי כזו זה די הקדש, היא באה אלי ליונה, כל בן אדם שוגג, הוא צריך לדאוג שלא יהיה מזיד. י' א' עמוד א'. אך מיד, הרי הוא לא ידע שיש זה, הרי שלחו אותו, והוא שאל וחשב שזה חולין, זה לא קשור אליו, ובעיקרון הבעל הבית צריך למול. הבעל הבית נזכר, אין לו שום דרך לדעת, היינו כהורים התלויים בשערה. אומרת הגמרא שמקרא מועט והלכות מועטות תנה. נגעים ועלות מקרא מועט והלכות מרובות. מה זה מה נגעים? מקרא מועט? נגעים מקרא מרובה? בהלכות נגעים יש מלא. מקרא מרובה הוא אמר, פאפה אחי כאמר, נגעים מקרא מרובה והלכות מועטות. או עלות מקרא מועט והלכות מרובות. מה היא נפקא מינה? אם הסתפקת לך מלתה בנגעים, אין בקרא, תלמד את הפסוקים, אתה כבר תדע את הלכות נגעים. לא הכל, יש פרטים שלא, אבל בעיקרון את הרוב. אם הסתפקת לך מלתה באוהלות, אין לך מה לחפש בפסוקים. כי לא תבין את כל דיני אוהלות, מי שלומד מסכת אוהלות, איפה זה נכנס בפסוקים, בקטע קצר. אז מילא עיין במתניתים. הדינין, מכתב כתיבן, אומרת מה לא נצריך אלא כדי רבי. דתניה רבי אומר נפש תחת נפש ממון. אתה אומר ממון אלא נפש ממש. נאמרה נתינה למטה, נאמרה נתינה למעלה, מעלה עלן ממון, אפקן ממון. כלומר דרשה שהיא קצת רחוקה מהפשט. עבודות, מכתב כתיבן, אומרת מה לא נצריך אלא להולכת אדם, שיש מצוות הולכת אדם. דתניה והקריבו זה קבלת אדם. והיה רחמנה בלשון הולכה, דכתיב והקריב הכהן את הכל והקטיר המזבחה, שמה והקריב זה ודאי. לקרב את זה, ואמר מר זו הולכת אברים לכבש, לממרה דו הולכה לא תפקה מכלל קבלה, שיש מצוות הולכה, שהיא כלולה במצוות קבלה, אבל היא מצווה בפני עצמה גם. תארות, אומרת אמרה, מכתב כתיבן, למה אתה אומר שזה לא כתוב? אומרת אמרה, לא נצריך רק לשיעור, אלא לשיעור מקווה. שמה? דתניה ורחץ את בשרו במים, במי מקווה, את כל בשרו, מים שכל גופו עולה בהם, וכמה הם המעלה, מה ברום שלוש עמות, ישירו חכמים מי מקווה, 40 סעה. תומאות, גם מכתב כתיבן, אומרת מה, לא נצריך אלא לקעדה שם מן השרת, שזה לא הלכה, הלכות שיעורים דלא כתיבה, דתניה בהם, יכול בכולם, תמיד לומר מהם, יכול במקצתן, תמיד לומר בהם, כתוב הנוגע בהם, כתוב הנוגע היפול מהם, הכיצד עד שיגע במקצתו שהוא ככולו, שירו חכמים בקעדשה, שכן חומת תחילתו בקעדשה, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, כזנב על התא, ראיות, שואלת הגמרא, מכתב כתיבן, לא נצריך אלא לביתו מהנוסתו דלא כתיבה. דאמר רב אמר לי ביצחק ברמדיני, לומדים את ביתו מהנוסתו בצורה של דרשה של הינה הינה. כתוב שערה הינה וכתוב פה הינה, אז דורשים מזה שכמו שבת אשתו אסורה, וגם ביתו כשהיא מהנוסתו. אם היא אשתו הנשואה לו, אז מילא בת אשתו. אבל אם היא ביתו מהנוסתו, זה חידוש. את יזימה זימה לגבי שגם יהיה פה דין שריפה, ואישי שכך את אישה ואת אימה זימה היא, ופה כתוב שערה אין הזימה היא. אין גופי תרועה של דוגמה, אני אין, אנך שהם הרים התלויים בשרה, לא? אלא אימה, אין ואין גופי תורה. אדרן הלך פרק הכל חייבים.